טוב. היינו אתמול בסימן קב שאסור לשבת בתוך דלת אמות של המתפלל, והסיבה היא, כפי שאמרתי, או המתפלל תופס במקום של קדושה ולכן אסור לשבת, מחבר אומר בין מלפניו בין מן הצדדים, והרמ"א אומר גם מאחריו, ויש שמתירים בעוסק בתורה. ראינו שיש, האם מי שעוסק בקריאת שמע ובשאר הדברים, המשנה ברורה כותב, אפילו אם עוסק בפרקים במנחה בשבת, גם כן מותר להישב בצד המתפלל. כלומר, כל מי שעוסק באיזה דבר שקשור לתפילה, מותר לו לשבת, כי הוא לא נראה כמזלזל בתפילה. ועל תורה נחלקו הפוסקים, הבית יוסף מביא את שתי דעות, האם מי שלומד תורה מותר לו לשבת בדלת אמות שלו להתפלל או לא. משנה ברורה כותב שטוב להחמיר לעמוד כדעה ראשונה, אם לא במקום הדחק, כן, לאחריו בוודאי זה. כן, עוד כמה וכמה פרטים. קודם כל, אם נזכור, אז נראה, לומדים את הכל מעלי, ובעלי כתוב, אני האישה הניצבת עמך בזה. אז מדייקים, אומר, הטור הזה, זה בגימטריה 12. 12 זאת אומרת, יש שלושה צדדים. אז הייתה שאלה, אבל יש הרי ארבעה צדדים, אומר שאסור לעמוד, זה 16 אמה. אז לכן יש את דעת האוהל מועד, וזה לשון אוהל מועד, כותב הבית יוסף. אסור להישב בתוך דלת אמות של תפילה. ופרשו הגאונים שאם היה עוסק בתפילה או קורא שמע מותר, ודווקא מן הצד, אומר האוהל מועד, אחד פוסקים הקדומים שהבית יוסף כמה וכמה פעמים מביא ומסתמך עליהם, אומר הכדור, דווקא מן הצד, אבל כנגדו, אפילו כמלוא עיניו אסור, ואפילו עוסק בקריאת שמע. כלומר, אם זה כנגד המתפלל, אז לא תלוי בדלת אמות, זה יותר מזה. ואז אנחנו מבינים למה כתוב זה, לפי למה דורשים את זה. כי זה רק מהצד הזה ומהצד הזה ומאחוריו. אז זה שלוש פעמים ארבע אמות, שכה כל 12 אמות, אז זה אני האישה נזמת ממך בזה. אבל מלפניו אסור עד מלוא עיניו. גם הבית יוסף מזכיר את זה כאן. יש מי שאומר, דן המילה מן הצד, אבל כנגדו אפילו כמלוא עיניו אסור, אפילו עוסק בקריאת שמע. אז זה פחות או יותר, סיכמנו את העניין של לשבת בתוך המתפלל, כפי שאמרתי, או בגלל כבוד, או בגלל הפרעה למתפלל. ומביא פה המשנה ברורה וכותב, כתב החיי אדם, אם המתפלל עומד בצד אחד מדבר שהוא קבוע י' ורחב ד', מותר להישב בצד השני, דעה מפסיק רשות. אבל לעבור מצד השני, אם אינו גבוה, אסור. לעבור עוד לא, למדנו זה בסעיף הבא, אבל אומר אם כן הזה, אם יש מחיצה של גובה 10 טפחים ודלת אמות, זו ממש מחיצה, ואפשר לשבת מהצד השני של המחיצה. על פי זה, המחיצות שלנו, למשל, השולחנות שלנו, לא נחשבות כמחיצה. מפני שאין שום סגר במחיצה קדימה. בכל מקרה, זה יכול להיות שזה לא היה עוזר, כי אם אנחנו מחמירים כמו האוהל מועד, שמלפניו, כמלוא עיניו אסור, ודלת אמות לא מועיל, אז אפילו אם הייתה פה מחיצה של ממש זה השולחן מגיע עד הרצפה, גם היה אסור לשבת מול המתפלל, כי לשבת ממולו, אומר האוהל מועד, אסור אפילו כמלוא עיניו, וזה לא תלוי ברשות אחרת. כלומר, זה בגלל ההפרעה שיש למתפלל, לכן אסור לשבת. אז יכול להיות שזה לא היה עוזר. עם הבוקסות, ואם נסגור, אז היו פה חברים שהיו עושים לבוד, יש עוד שרידים, כבר אין שרידים ללבוד, אבל היו כאלה שהיו קושרים חוט מצד לצד, ואיזה החוט הוא לבוד, אז זה כאילו משלים את הרגליים של השולחן, ובזה יש מחיצה. יחד עם הגובה של הבוקסות, יכול להיות שבאמת הוא לא מפריע למתפלל ויוכל לשבת, כי זה ממש רשות אחרת. אבל לגבי מעבר, אומר, כשללכת מול המתפלל, שם צריך באמת שהמתפלל לא יראה אותו, כלומר זה צריך להיות גובה גבוה שממש לא יפריע למתפלל. כן, ונקודה נוספת שמזכיר כאן הטור, ובאמת, כפי שאמרתי, הפוסקים מתפלפלים בפשט מה היה אצל אלי. זה פשוט לימוד גדול, כן. אומר הטור, אולי חטא, אלוהים, אלוהים, שכל נהיה בדברו.
אומר הטור, ואם היושב ישב כבר ועמד זה והתפלל בצידו, זאת אומרת, אדם יושב או לומד או אני יודע, מצייר, לא משנה, לא עוסק בתפילה. אם עוסק בתפילה, אז באמת מותר. מה שאל אותי אתמול, אולי אברהם, מה שאלת אותי אתמול, על איזה מקרה? על? תחנון. כשמישהו עומד תפילת עמידה ולא סיים, האם מותר למישהו להתיישב כדי לומר תחנון? אז התשובה היא כן, אם הוא עוסק בתפילה, מותר לו לשבת, אז הוא יכול גם להתיישב כדי לומר תחנון. השאלה נשאלת, אומר הראש, אם, אומר הטור בשם הראש, אם מישהו כבר ישב ועוסק במשהו, לא משנה, עוסק נגיד בתורה, לא עוסק בתפילה, שיש בזה מחלוקת אם מותר לשבת או לא, והוא רוצה להחמיר, לעמוד בתורה, אבל פתאום בא מישהו ומתפלל בגבולו, אומר מה פתאום, זה אומר, אומר הראש, זה בא בגבולו, לכן הוא לא חייב לעמוד. אם הוא יושב, ישב כבר ועמד זה והתפלל בצדו, היה אומר אדוני אביזה שאינו צריך לקום, שהרי זה בא בגבולו. אף על פי שיש להשיב, אז מאיפה הטור מקשה על הראש? זה נדיר שהטור מקשה על אבא שלו, על הראש, אבל פה הוא מקשה, ואחר והדברים הם תורה שבעל פה. בית יוסף אומר שהראש לא כותב את זה, כנראה היה ידוע לטור מדברים שבעל פה. יש להשיב, דהי אלפינן מאלי, והוא היה יושב תחילה, דכתיב אלי הכהן יושב על מזוזת היכל השם, ואפילו אחי הוא צריך לקום מכל מקום. זאת אומרת, מה היה שם? אלי כתוב יושב, והיא באה והתפללה, חנה באה והתפללה. אז אומר הטור, ואני האישה ניצבת עמך היום, זאת אומרת שגם הוא עמד, אלי. אז כלומר, הוא קודם כתוב אלי יושב, ואחר כך רואים שהוא קם, אז יוצא שהוא כן צריך לקום, אפילו שהוא היה הראשון, והיא באה בגבולו. אז זה מה שדוחה הטור, את הזה, הבית יוסף מתפלפל, זה לא מדויק, אולי הוא היה עומד מההתחלה, מה שכתוב יושב, הכוונה היא כמו לא, כמו בסוכות תשבו שבעת ימים, זה לא דווקא לשבת, אלא זה להיות נוכח. זה הבית יוסף, כמו שאמרתי, כולם מתפלפלים במייסה של אלי. אבל אומר הטור, מכל מקום, אין משיבים את הארי אחרי מותו. מי זה הארי? הראש, אבא של הטור, אין משיבים את הארי אחרי מותו. וגם לשון הגמרא משמע כדבריו, וכאמר אסור להישב, זה משמע אסור להישב אצל המתפלל, אבל אם ישב כבר מותר, זה לא אמר אסור להיות יושב אצל המתפלל, לא כתוב אסור להיות יושב, אלא כתוב אסור להישב אצל המתפלל. זאת אומרת שאם הוא כבר היה יושב קודם, מותר. גם השכן ערוך כך פוסק, שבאמת אם היושב ישב כבר ועמד זה בצידו להתפלל, אינו צריך לקום, שהרי זה בא בגבולו. ומכל מקום, מידת חסידות הוא לקום אפילו בגיא גבנה. מה זה מידת חסידות? מידת חסידות זה הבית יוסף מביא בשם המערי אבו אב, רבינו הגדול מערי אבו אב, רבו של הבית יוסף, שוב דן על זה ואומר, נראה שעל כל פנים יש להשיב, מפני שנכון שאין חברו חייב לעמוד, אבל על כל פנים, כלומר זה שיושב והוא בא בגבולו, המתפלל בא בגבולו, אבל על כל פנים אינו עושה כשורה כשנכנס לתוך מקומו של חברו, ונראה שחברו הוא כופר שאינו מתפלל. זאת אומרת, העומד בתפילה מחייב בעצם את זה שיושב, מותר לו לשבת, אבל זה נראה כאילו הוא כופר, למה אתה לא עומד? הוא עומד בתפילה, למה אתה לא עומד בתוך הדלת דמות שלו? אז אומר הזה, לכן אם הוא מדקדק בדקדוק מצווה, היה לו לעמוד בדרך כדי שלא יהיה בכלל צדגנות למתפלל, שלא עשה כשורה. זה דבר מפתיע, סברה מפתיעה. אני יושב ויודע, רושם כל מיני דברים, עושה חשבונות, כן? בא מישהו נעמד בצידי ואני מתפלל, אז עכשיו יש גנות, למי יש גנות? מצד אחד המתפלל נהג שלא קשורה, מה אתה מתחיל להתפלל כשזה יושב? מצד שני עכשיו המציאות היא שמצלמים את המציאות, זה עומד ומתפלל והוא יושב על ידו, והוא לא שהוא עוסק בתפילה, אם היה עוסק בתפילה היה מותר, אבל לא עוסק בתפילה היושב הזה. אז יוצא שיש פה גנות גם ליושב. לכן אומר המערי אבו אב, לכן אם הוא מדקדק בדקדוק מצווה, היה לו לעמוד שלא יהיה בכך גנות למתפלל שלא עשה קשורה. הוא חותם, מה, אני צריך לתקן את החטא שלו? כן, אומר המערי אבו אב, צריך לתקן, שלא יהיה נראה בצד מה, בצד מסוים, ככופר. ומזה הצד עמד אלי, שהרי לאיש כמותו היה לו להחמיר,
זאת אומרת, אלי באמת היה יושב, היה מותר לו להמשיך לשבת. אבל אלי נהג בנהג חסידות, והראש מדבר על ההלכה הפשוטה. לכן, השולחן ערוך עצמו, שוב, כפי שאמרנו, מי שאם היושב ישב כבר, אינו צריך לקום, שהרי זה בא בגבולו. הרמב"ם הוסיף, ומכל מקום, מדעת חסידות לקום, בחי גבנה, זה בית יוסף בשם מרי אבואב. עוד שאלה נוספת, זה במיוחד במנייני החצרות. המשנה ברורה אומר, לעבור, מה? אם מישהו, האם מותר לי להתפלל, האם מותר לי להתחיל להתפלל במקום הקבוע שלי, למרות שמישהו יושב. היום אני אומר, בבתי הכנסת של היום באמת רובם עוסקים או בתורה או בתפילה. מה עושים בבית כנסת? אולי הוא מדבר בטלפון, אבל אם הוא מדבר בטלפון, בכל מקרה הוא צריך להפסיק. גם בגלל קדושת את הכנסת, וגם שלא להפריע למתפלל. אז בכל מקרה, מה עושים בבית כנסת? יושבים או לומדים או מתפללים. אז במצב כזה הוא לא צריך לקום, השני לא צריך לקום, וזה גם לא גנאי לו. אם אני מקשיב לחזן ולידי עוד מישהו שמתפלל, לא, זה נקרא עוסק בתפילה, כן, זה עוסק בתפילה, כן. כן, שוב, יש פה עוד המון דיוקים, דיאקתי על הרבה דברים, אבל כן, יש פה רק שאלה מעניינת שהיא נפקמינה הייתה לימינו. המשנה ברורה אומר שיש להחמיר, לעבור על המר, על המר, נגד המתפלל. המר זה כרכרה. זאת אומרת, השאלה האם מותר לשבת בכרכרה סמוך למתפלל, או שאסור לשבת, אז הכרכרה לשבת אומר מותר, אבל לעבור בכרכרה אסור. נו, מה היה עם ענייני הרחובות שלנו? היו מתפללים לפעמים זה בצד זה של הכביש וזה בצד זה של הכביש, ובאמצע עוברות כל הזמן מכוניות ועיר, אז אם כיוון התפילה הוא לכיוון אחר, זה לא נקרא עובר לפניו, אבל לפעמים מתפללים לצד הכביש. מה? אז זה בא בגבולו, כלומר מי שמתפלל מהצד, בא בגבולו. הכביש של הרכבים, אז זה בא בגבולו. טוב, אז הנה מצאנו היתר, אבל בכל אופן, משנה ברורה מזכיר מקרה שלא יודע כמה מעשי הוא היה בזמנו, אבל בזמננו היה מעשי, נו, ברוך השם שעברנו כבר.